מפחידות שמעסיקות אנשים רבים בעולם, זוהי השאלה מהו הסוד של המוח היהודי, ושאלה שנייה מהצד השני, מהי סיבת האנטישמיות. מצד אחד רואים בעם ישראל פיקחות מיוחדת, חוכמה מיוחדת, פרסי נובל כפי שנראה בהמשך נתונים, ומצד שני שונאים את העם הזה, וזה לא הגיוני. למה? לעם ישראל אין איזה מצווה של ג'יהד, ללכת להרוג אחרים בשביל להכניס אותם לדת שלנו. יש דתות בעולם שיש להם מלחמת ג'יהד, כמו באסלאם, מי שלא מתאסלם צריך לשחוט אותו. בנצרות 2000 שנה כמה יהודים נטבחו ונשרפו ונשחטו רק בשביל שהתנצרו, על ידי הכנסייה הנוצרית, האינקוויזיציה, מסעי צלב, עלילות דם, שמדות, פוגרומים. לעם ישראל יש גישה כזאת, ללכת להרוג אחרים כדי שיהיו יהודים? אין דבר כזה. אז עם שלא מזיק לאף אחד, מצד שני תרם לאנושות יותר מכל עם אחר, תרופות, פיתוח, אפילו פייסבוק וכל הגוגל, כל הדברים המהפכניים של העולם, שאומנם אפשר להשתמש בזה לטובה, אפשר להשתמש לרעה, אבל היסודות של כל הדברים הגדולים בעולם זה מוח יהודי. אם כך, העם הזה צריך להיות הכי אהוב. מהי סיבת האנטישמיות? נפתח קודם כל בסוד של המוח היהודי, ואחר כך נעבור לאנטישמיות, כי לכאורה יש פה קיצוניות נוגדת לחלוטין, אבל נראה איך הדברים מתחברים. כידוע, ישנם כ-22% יהודים מבין כל המדענים הדגולים שקיבלו פרסי נובל. פרס נובל הוא הפרס היוקרתי ביותר בעולם. זהו חלום חייו של כל מדען להגיע לפרס נובל. זה אומר שהגעת למקום מאוד גבוה. אם יש 22% יהודים שזכו בפרסי נובל מתוך 100% של מדענים שזכו בפרסים האלה, כמה יהודים מבחינת אחוזים היו צריכים להיות בעולם? לפי אותו יחס, היהודים בעולם היו צריכים להיות גם כן 22%. אם יש לך 22% של עם מסוים בעולם, הגיוני שמתוכם יצא 22% מקבלי פרסים. בפועל, כמה יהודים ישנם בעולם? מתוך 7 מיליארד אנשים שחיים בעולם, יש כ-15 מיליון יהודים. שגם זה מספר לא כל כך מדויק, כי מחשבים גם את אותם שהתגיירו גיור רפורמי, שזה לא נחשב על פי ההלכה, גם אותם מכניסים לתוך המספר. זאת אומרת, פחות מרבע אחוז יהודים יש בעולם. אפילו לא חצי אחוז, ודאי שלא אחוז שלם. וכמה קיבלו פרס נובל? 22%. זה לא הגיוני. מי שיעשה חשבון, אם 22% קיבלו פרסי נובל, כמה יהודים היו אמורים לחיות בעולם מבחינה מספרית? 1.4 מיליארד. זה היה צריך להיות המספר של היהודים כדי להגיע לכל כך הרבה זוכים בפרסים. 1.4 מיליארד. איפה המספר הזה ואיפה 15 מיליון שבקושי יש בעם ישראל? למעשה, התפרסם שבירושלים בלבד יש מדענים יותר מאשר בכל דרום אפריקה. דרום אפריקה, מדינת ענק. רק בירושלים יש יותר מדענים מאשר בכל דרום אפריקה. בחיפה לבד יש מדענים יותר מאשר בכל מקסיקו. זה דבר שמבחינה הגיונית קשה להבין אותו. מהו הסוד של המוח היהודי? אבל זה לא נגמר רק במוח. פרופסור אלברט סייבינג', זה שהמציא את האדם שהמציא את החיסון נגד שיתוק ילדים, הוא כותב, בלומדי באוניברסיטה, הכרתי מיהו יהודי על פי מידת החלצותם למלחמה למען מטרה צודקת כלשהי. כשהוא למד באוניברסיטה, כך הוא מעיד, זה בריאיון לעיתונות, הוא מעיד שכאשר היה רואה שיש מאבק למען מטרה צודקת, מי היה מוביל את המאבק? חיצונית הוא נראה כמו כולם, אבל לא יודע זה יהודי, והוא אומר כמעט אף פעם הוא לא טעה. כי יש ליהודים איזה סוג של דחף כזה לחפש צדק. תראו, אפילו בארץ, אני לא יודע אם יש עוד עם בעולם, שבתוך העם יש כמו החבר'ה של שלום עכשיו וכדומה, שלכאורה נאבקים בעם שלהם. מה ההיגיון? הם לא אנשים רעים. מי שלא למד תורה, הוא לא מבין שארץ ישראל שייכת לעם ישראל. הוא לא מכיר את ההיסטוריה של כל מה שהיה כאן בארץ הזאת, ההבטחה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל.
בית המקדש היה בירושלים, שלא מחובר לכל השורשים האלה, הוא בא רק פתאום, חושב שעם ישראל עכשיו נולד עם הקמת המדינה, אז הוא אומר, מה זה העוול הזה? היו פה ערבים גרים, אתה בא מכה אותם ולוקח להם את הארץ, זה עוול. מהטוב לב שבהם, מתוך רדיפת הצדק, יכולים גם להילחם נגד העם שלהם. אבל אם ילמדו, והיה באמת מקרה כזה בהידברות, שהגיע אדם שהיה בין הבולטים שם, יש תמונות שלו שהוא משתתף בהפגנות ומסתובב עם אשף וכו', והוא מספר שכשהוא נחשף ליהדות ולמד מה זה תורה, מה זה אלוקים, את הקשר של עם ישראל לארץ ישראל, הוא השתנה לקצה השני. הוא אומר, פעם הייתי מוכן להתאבד כדי שיתנו לערבי את האדמה. היום הוא אומר, אני מוכן למות כדי שעוד יהודי ידע מה זה יהדות. עוד נתון מעניין, העם היהודי מצטיין במעשה צדקה שאין דוגמתם בשום אומה ולשון. העם היהודי בין כמה מיליונים מפריש לצדקה יותר מכל אומה אחרת המונה למעלה מ-100 מיליון איש. זה ציטוט מתוך הספר יהודי מיהו ומהו עמוד 17. על פי בדיקות שנעשו אתה רואה שיש איזה דחף של נתינה, דחף לחיפוש צדק. תומאס קהיל, היסטוריון שחיבר ספר בו הוא מלבן מה עם ישראל תרם לאנושות. הוא קרא לספר מתת היהודים. במבוא לספר הוא כותב כך, אלמלא היהודים, היינו רואים את העולם בעיניים שונות, שומעים באוזניים שונות, ואפילו הרגשות שלנו היו שונים. גם צורת החשיבה שלנו הייתה שונה, והיינו מתווים נתיב שונה לחיים שלנו. הוא מתאר איך העולם היה נראה לפני עם ישראל, ואיך העולם נראה לאחר עם ישראל, שהביאו את התורה מבורא עולם, ואיך ששינו את התפיסה, את ההסתכלות. הוא ממש מתאר את העולם מבחינה היסטורית, איך היה נראה בלי עם ישראל, עד כמה שינו את מפת העולם לטובה, את החשיבה האנושית, את ההסתכלות, את הצדק, ערכי מוסר וכו'. אז אם כך, צריך באמת להבין מהו הסוד של המוח היהודי, מהו הסוד של חיפוש האמת, רדיפת הצדק, החיפוש הרוחני שרואים ביהודים שלא מצוי בעולם כולו. מצד שני, אפשר גם לראות יהודים, איך אמרו חז'ל, שכשיורדים, יורדים עד אפר. יש פסוק בתורה, הבט נא השמיים וספור הכוכבים, כה יהיה זרעך. כך אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. מקום אחר כתוב, והיה זרעך כעפר הארץ. שואלים חז"ל בגמרא במסכת מגילה, אם בן אדם נותן משל, יכול היום לתת משל כזה, מחר משל אחר. מה זה משנה? אבל כשבורא עולם נותן משל, והוא משנה את המשל, יש סיבה. כוכבים יש הרבה, אפר יש הרבה. אבל כוכבים הכי למעלה, אפר הכי למטה, אתה דורך על האפר. יש פה הבדל קיצוני. ועם ישראל נמשל במקום אחד לכוכבים, מקום שני לאפר. אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא לימד את אברהם מה יהיה האופי והתכונה הבסיסית של עם ישראל. אמר לו בניך, כשעולים, עולים עד הרקיע. כשיורדים, יורדים עד אפר. זאת אומרת, קיבלת מנוע גדול. אתה יכול לקחת אותו לטובה, אתה תעלה לגבהים. תיקח אותו לא טוב, אז זה התרסקות לצד השני. וזו בעצם השאלה, מה מסתתר מאחורי העניין הזה, מה יש בעם ישראל? דיבר איתי פעם יהודי שחזר מהולנד, אמו נפטרה, הוא הגיע לארץ ללוויה, והוא מצביע על מי שהוא חי איתה ואומר, זאת אשתי. האמת, זה לא נכון, קידושים לא תופסים בגויה. זה כמו שהם לא נשואים, זה לא נשואים, חי איתה סתם. אבל הוא אומר, זאת אשתי. ותסביר לי מה ההבדל בין יהודי לגוי. מה, היא לא בן אדם? אמרתי לו, תראה, בתורה כתוב, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. עכשיו, אני לא יודע כמה אתה באמת מתייחס לתורה. רואים אדם רחוק לגמרי. אבל אני רוצה לשאול אותך גם בלי התורה. מעצמך, אתה לא מרגיש שיש משהו מיוחד בעם ישראל? הוא אמר, לא, בן אדם כמו כולם. נתתי לו כמה דוגמאות ממה שדיברנו עכשיו. כמה יהודים קיבלו פרסי נובל. זה לא מראה לך שיש פה משהו? החיפוש הרוחני, כמה הולכים למזרח הרחוק ויש חיפוש שם, סיפר לי בחור שחזר משם, הוא היום מתחזק, יש הרבה ששם מתחזקים ומגיעים לישיבות. יש כזה פתגם בישיבות לחוזרים בתשובה, מהודו להודו להשם כי טוב, צריך להגיע לשם לעשות את הסיבוב. אז אחד שחזר משם סיפר לי כשהסתובב שם, היה כמה חודשים, המקומיים שאלו אותו כמה מיליארדים של יהודים יש בארץ ישראל. הם לא יודעים מה זה ארץ ישראל, חושבים שזה איזה מדינת ענק. הוא אמר להם, מיליארדים, אנחנו בקושי כמה מיליונים. אמרו לו, אתה משקר. לפי מספר הישראלים שמסתובבים פה,
אתם כמה מיליארדים. ביחס לאוכלוסיית העולם, כמה יהודים מסתובבים שם, כמה ישראלים. זה סוג של חיפוש כזה שהוא הולך לחפש. הוא לא רגוע. אז הוא אומר לי, אתה צודק, יש באמת משהו מיוחד בעם ישראל. אבל מה ההסבר, מה ההיגיון בזה? וזה בעזרת השם נתבונן כעת יחד, גם מההיבט של המוח היהודי, מה יש במוח היהודי, זה סוד שמנסים לפצח אותו בכל העולם, מה הפך את עם ישראל לכישרוניים כל כך, וגם מההיבט הכללי, הנקודות האחרות שדיברנו עליהן קודם. אחת הדעות הרווחות בעולם, שמנסות להסביר את המוח היהודי, זהו לימוד התלמוד, לומדים גמרא. כל מי שלמד גמרא יודע איך הגמרא בנויה. יש משנה, שזה בעצם הבסיס של התורה שבעל פה. משה היה בהר סיני 40 יום, קיבל את התורה שבכתב ואת התורה שבעל פה. בשביל לקחת 10 הדיברות ולרדת, יכל לעשות את זה בשנייה. אבל היה שם 40 יום, וכשירד הוא מספר לעם ישראל, ואותי ציווה השם בעת ההיא ללמד אתכם חוקים ומשפטים, כל הפרטים בתורה כתוב, וקשרתם להיות על ידיך. את מה לקשור? ספר תורה שלם? לא כתוב. איך לקשור? במה לקשור? אפילו בוס בעבודה לא נותן הוראות סתומות בלי להסביר מה הוא מתכוון. איפה הקדוש ברוך הוא הסביר? כשמשה היה בסיני, נתן לו את כל הפרטים. התורה שבעל פה נרשמה במשנה, שזו התורה שהיום היא כתובה, אבל במקור היא התורה שבעל פה, רבי יהודה הנשיא כתב אותה שלא יהיה מחלוקות יותר מדי. הגמרא, איך היא בנויה? מסיימים ללמוד את המשנה, הגמרא תוקפת בקושיה. אתה רואה שאלה טובה. מתרצת תירוץ, מקשה מכיוון אחר. יש 3 תשובות ועוד קושיות ומהלכים. סיימת גמרא רש"י, אתה עובר לתוספות. ראשונים, קושיות, תירוצים, מהלכים. המוח הולך ונעשה חריף, נעשה חד. מי שלמד פעם בישיבה יודע, אפילו בשיעור תורה של גמרא, איך מדייקים בלשונו של רש"י, או שרש"י מדייק בגמרא. למה כתוב כך ולא כך? משמע כך. היום ידוע למשל, שאם אתה מנסח חוזה, יש עורכי דין מפולפלים, חכמים, מנסחים משפטים באופן שהלקוח לא ישים לב מה מסתתר מאחורי. העורך דין צריך ללכת לטובת הקבלן למשל שהזמין אותו. אחרי שהדירה כבר שלך, אתה בא בטענות, מראים לך שהנה זה בחוזה, שהוא בסדר ואתה לא שמת לב לפני. למה? כי זה כתוב כך ומדייקים. אבל ידוע למשל שעל בחור ישיבה קשה מאוד לעבוד. מי שלומד גמרא, קשה לרמות אותו בחוזים. כי הוא רגיל לדייק בגמרא, למה כתוב כך ולא כך, משמע כך. אז גם כשהוא בא לחתום על החוזה, הוא קורא את הסעיף. הוא רגיל בחשיבה הזאת, הוא שואל את העורך דין, למה ניסחת את זה בצורה כזאת ולא בצורה כזו? אתה כנראה רוצה לומר שאם יהיה כך, אז התוצאה תהיה, אז אני לא רוצה, תשנה את הנוסח שיהיה ברור. הוא שם לב למילים. וכך כל עם ישראל, ההלך החשיבה הזה מועבר מדור לדור, יש כאלה רוצים לומר שאפילו נכנס לגנים של עם ישראל. יש הסבר שאפילו מי שהיום לא בדיוק שומר, אבל הלך החשיבה היהודי, מי שלא לומד גמרא, אבל ירש את הלך החשיבה מהדורות הקודמים, רק צריך שלא לאבד את זה. יש אומרים שאפילו נכנס לגנים של עם ישראל, שיש להם IQ גבוה, איזה מוח שונה לחלוטין. נראה כאן לפנינו סרטון ששודר בערוץ 10, משלחת מהטלוויזיה הדרום קוריאנית הגיעה לישראל, ביקרו בישיבת פונוביץ', נראה אותם שם, מסתכלים בהתפעלות בהתחלה מהעזרת נשים, רואים שם את כל הישיבה, איך לומדים בחום, בהתלהבות. זה כל יום כך, הם באו ביום רגיל. אחר כך ירדו, הסתובבו בין הבחורים, דיברו איתם. מה הם באו לעשות? מה הם באו לצלם את זה? הם טוענים שבדרום קוריאה הגיעו למסקנה שהסוד של הפרסי נובל, שיש כל כך הרבה ליהודים, נעוץ בגמרא. ולכן בדרום קוריאה התחילו עכשיו ללמוד גמרא. תרגמו את הגמרא לקוריאנית, את התלמוד, ולומדים שם. בואו נראה את הדברים. בדרום קוריאה מאופנתים מהמוח היהודי ובטוחים שפרסי הנובל שמקבלים יהודים קשורים ללימודי הגמרא. כך לפחות אפשר להסיק ממספר לומדי הגמרא שם. ומהעניין שישראל מעוררת. כתבנו אבישי בן חיים נלווה לצוות טלוויזיה מדרום קוריאה שבא לבקר כאן. ניסיונות לפצח את סוד הגניום היהודי. צוות טלוויזיה שהגיע במיוחד מדרום קוריאה, הישיבה היוקרתית פונוביץ', בני ברק. This is the reason why we came to see the real Talmud. Jewish is known for Nobel Prize. You guys have more than 200 people won the Nobel Prize.
This is the reason why Korean people are so curious about how Jewish people study. Why Jewish people are so smart. בקוריאה, כך עולה מדבריהם, הגיעו למסקנה שהמוח היהודי הוא תוצאה של דורות על דורות של לימוד תלמוד, והם רוצים גם. We don't have any good place, any good school for Talmud in Korea. תלמוד מתורגם לקוריאנית הפך ללהיט. רבים לומדים וחולמים לפענח את הטכניקה ולחדד את מוחם. אבל אם אני רואה שהמצב בין שניהם הוא לעולם אסור, אז אתה רואה שלכל העולם זה אסור, אז מילה, אתה רואה שזה לא דבר שהוא ספציפית עליו. אכפת לי, מצוות דיבום נאמרה באישה שהיא לכאורה קרובה. מה, לכן הם לא פתקויים אליו? Discussion sometimes turn into big fight, no? אל היכלי לימוד התלמוד בישיבות הם מתייחסים בחרדת קודש. Thank you so much. Thank you very much giving us the opportunity to come to Yeshiva. דברים שאומרים מהלב, אז בכל צבא מבינים. Teach us to how to understand Jewish way of study. התענוג שלך בלימוד הגמרא הוא תענוג דתי או תענוג אינטלקטואלי? אינטלקטואלי. בישיבה דווקא ניסו להסביר כי יש משהו אפילו יותר חשוב מן ההישג האינטלקטואלי. זה ברור שזה מחדד את המוח מאוד, אבל לא זו המטרה העיקרית. תורת ישראל, כל העבודה היא לשנות את עצמך. יותר ממה שהתורה מלמדת דרכי החשיבה, מפתחת את איכויות המחשבה ומלמדת אותנו את הלוגיקה. יותר מזה היא מעדנת את הנפש. עכשיו תשמעו קטע. פרדוקסלי, בעוד שפה בישראל מגנים את בחורי הישיבות על חוסר הסיכוי שמי מהם יביא לנו הישג מדעי כלשהו, שם, בקוריאה משוכנעים, שרק בזכות לימוד הגמרא, הוצב אותו מוח יהודי שמביא לנו כל כך הרבה פרסי נובל. המשפט המסיים הזה הוא משפט מאוד חשוב. כאן מדברים על בחורי ישיבות, מגנים אותם, ושם מנסים ללמוד איך להגיע למוח היהודי, כי דווקא לימוד הגמרא הוא זה שהביא את הפרסי נובל לעם ישראל. איך כתוב בשיר השירים? סמוני נותרה את הכרמים, כרמי שלי לא נתרתי. אנחנו לוקחים לפה תרבויות מהעולם, ודווקא העולם מחפש את התרבות של עם ישראל, ללמוד את הגמרא, ללמוד את העומק. בכלל, כל אדם שמתחבר לחוויות אינטלקטואליות, מחשבתיות, מעמיקות, כשהולך לשיעורי תלמוד, הוא מתרומם, זה נותן לו חיות, כמו חמצן לכל היום כולו. אחת לשבע שנים מסיימים את כל השס. רעיון של הרב מאיר שפירה מלובלין, לקבוע דף יומי שבכל העולם כל היהודים ילמדו את אותו דף. כל יהודי שרוצה ללמוד גמרא, כולם ילמדו אותו דבר, ואז יוצא דבר נפלא. יהודי נניח תושב תל אביב, כל יום הולך לשיעור, לומד דף גמרא. אבל יש לו עסקים, יוצא עכשיו לארצות הברית, משם צריך לצאת לסין, משם עובר לצרפת, לחתום עסקאות. חודש שלם הוא נהדר מהשיעור. אבל כשהוא לומד דף יומי, ברגע שהוא נוחת בניו יורק, נכנס לבית הכנסת, שואל, פה יש דף יומי, אומרים לו, לא, בבית כנסת ממול. אז הוא הולך לשם. איפה שהוא סיים אתמול, באותה נקודה, שם הוא ממשיך היום. סיים דף, אחר כך מגיע לסין, נכנס לבית כנסת, לומד שם, ממשיך. חוזר אחרי חודש לישראל, שואל את הרב שאלה על השיעור שהוא מסר אתמול. למה? כי גם הוא היה בשיעור, לא כאן, הוא היה שם, אבל למד את אותו דף. זה רעיון מבריק שתפס יפה. בכל העולם כולו לומדים היום דף יומי, אחת לשבע שנים יש את הסיום של השס. בדיוק בשבוע הקרוב יש את הסיום של הדף יומי, בדיוק אחרי תשעה באב, מסיימים את כל השס, עושים מסיבות גדולות, כנסים גדולים גם בישראל, גם בארצות הברית, מאות אלפי יהודים שמשתתפים בכנס הכנסים הגדולים האלה של הסיום השס לחגוג. וזו הזדמנות לכל אדם שרוצה להתחיל מחזור של דף יומי, יכול להתחיל. יש מידע שאדם יכול לקבל, יש כאלה לומדים דרך הטלפון, יש כאלה לומדים דרך הרשת של המחשבים, יכול ללמוד, להתחבר ולדעת. מי שלא זכה להתחיל בתחילת סיום השס, יכול כל פעם שמתחילים מסכת חדשה או פרק חדש, יכול להצטרף לדף יומי, אחת לשבע שנים סיימת את כל השס, את כל התלמוד בבלי. איזה קניין גדול זה לחיים. על כל פנים, אומות העולם טוענים שהמוח היהודי נובע דווקא מהלימוד של הגמרא. אבל זה לא רק דרום קוריאה. זהו כרך של תלמוד מתורגם ליוונית. זה כרך תלמוד מתורגם לסינית. גם סינים יכולים ללמוד את תלמוד היום. זהו דף גמרא בסינית. והחידוש שגם ערבים לומדים גמרא.
עכשיו לאחרונה סיימו לתרגם את כל השס בירדן לערבית, ולומדים, רוצים גם כן את המוח היהודי להבין מהו הסוד, מה מפתח, איך הפכו להיות עם חכם ונבון העם הזה. והאמת שחזל כבר אמרו, תלמידי חכמים, כל זמן שמזקינים, חוכמה נתווספת בהם, שנאמר בישישים חוכמה. ובאמת, אם ניקח לעצמנו אדם מבוגר, שני אנשים, האחד יושב בוהה במכוניות שעוברות ברחוב, שם הם לו. השני יושב על הספרים ולומד גמרא, קושיות, ערוצים, מהלכים. כמו שאפשר לאמן ולפתח את השרירים של הגוף, אפשר לאמן ולפתח את השרירים של המוח, את התאים של המוח, את החשיבה. וכך האדם לעת זקנה יכול להיות צלול ובהיר. לאחרונה נפטר הרב אלישיב, בן 102. אני דיברתי איתו בערך חצי שנה, אולי קצת יותר, לפני שהוא נפטר. זה מדהים לשאול אדם שאלות מורכבות ועמוקות, ואתה רואה שהוא קלט בשניות את כל מה שהתכוונת לומר, קלט תמונה ונותן לך תשובות צלולות, יפות ובהירות, כל, במה לא שאלו אותו. כל תחומי העולם, אם זה מהגמרא וההלכה ועניינים של אפילו של המדינה, פוליטיקאים וכדומה, שואלים אותו שאלות, התייעצו איתו, עונה להם הכל בצורה. איך אדם בגיל 102, כל לילה היה קם לפנות בוקר, פותח גמרא, לומד, עם התמדה עצומה מגיל צעיר ועד גיל 102, יושב ולומד ונשאר צלול ובהיר בצורה נפלאה כל כך. זה הכוח של הלימוד של הגמרא, שהוא מחדד את השכל. חוץ מעשייתא דשמיא, יש גם עניין שאדם מתחבר לבורא עולם, מקבל הארה רוחנית. הרמח"ל אומר בספר דרך השם, למה כשאנשים לומדים תורה, הם לא רק נהיים יותר חכמים? מי שלומד גיאוגרפיה, מתמטיקה, פיזיקה וכדומה, הוא מחכים יותר. בתורה אתה לא רק מחכים שהפוך בה והפוך בה דקול הבא, שיש בה את כל החוכמות, בתורה רואים שגם האדם משתנה, נהיה יותר רגוע, מכבד את אשתו, יש לו סבלנות לילדים, קל לו להתגבר יותר על כעסים. מה הסוד של התורה שהופך את האדם לקבל ברק בעיניים, שמחת חיים? בסך הכל הולך שיעור תורה כל יום, אחרי שבועיים אתה רואה אותו בן אדם אחר. מרגיש אחרת, מה הסוד של התורה? אומר הרמח"ל, במילים של התורה, הקדוש ברוך הוא קישר הארה רוחנית. יש סוג של שפע רוחני שנמצא כמו המילים של התורה, כמו קופסה לתוך הנשמה שבפנים, כמו גוף לנשמה. כשאדם הוגה בדברי תורה, או שומע שיעור תורה, גם כששומע שיעור תורה זה כמו שהוא הוגה בתורה, מתחבר לצינור שפע רוחני של במילים האלה, מזרים לתוך הנשמה שלו. עד כדי כך. אפילו אם הוא שומע שיעור, לא מוסר את השיעור, כאילו שהוא מוסר את השיעור. כמו בקידוש, שומעים קידוש, כאילו אתה קידשת, נכון? שומע כעונה, ככה הלכה. ככה גם בשיעור תורה. אז הוא מתחבר לצינור שפע רוחני, מזרים לתוך הנשמה, ממילא מקבל הערה פנימית שמרימה אותו לדרגות אחרות, לשמחת חיים, להתמודדות עם מצבים שונים, על ידי שהוא קובע עיתים לתורה. זה נכון גם בגברים, גם בנשים. אבל גברים, כתוב בגמרא שאחת השאלות הראשונות כשגבר מגיע לעולם האמת, שואלים אותו, האם קבעת עיתים לתורה? כמו שצריך להניח תפילין כל יום, צריך ללמוד תורה כל יום. כמה שאתה יכול? חצי שעה, 20 דקות, שעה, שעתיים, 5, כמה שאתה יכול, תשקיע. אשרי אדם שמגיע לעולם האמת, וכששואלים אותו, יכול בחיוך ובשמחה לענות כן. אני קבעתי עיתים לתורה כל יום, דבר גדול. אז או בגמרא או בהלכה, העיקר להיות מחובר ללימוד תורה. כי אמרתי שבגמרא יש את העניין של החידוד של המוח. עד כאן זה מה שמקובל אצל הרבה מאומות העולם לייחס את המוח היהודי ללימוד של הגמרא. אבל לנו היהודים יש הסבר נוסף, זה נכון מצד זה, אבל יש עוד דבר, שגם הוא קשור גם למוח היהודי וגם לרגישות הרוחנית שיהודי יכול להשיג. נראה כאן סיפור שמופיע בתנ"ך בתחילת ספר דניאל. אני לא אקריא את כל מה שכתוב כאן, נראה קטעים, רק נספר את הסיפור בכללותו. כתוב כאן שבשנת 3 למלכות יהויקים מלך יהודה, בא נבוכדנצר מלך בבל ירושלים וכולי, כבש את בית המקדש, את עם ישראל, שרף את בית המקדש, הוציא אותנו לגלות. מסופר שם בפרק ראשון בדניאל, שכאשר לקח את עם ישראל לגלות, קרא המלך לאשפנז, זה היה שמו של ראש השרים שלו, אמר לו, תאסוף לי הרבה ילדים יהודים, שנערים שהם פיקחים, חכמים, יפי תואר, שמסוגלים בעתיד להיות שרים אצלי בממשלה. 3 שנים תפנק אותם, וגם ילמדו, תלמד אותם כתב
השפה, את הגינוני מלכות, את דפוסי ההנהגה שיש שם בבבל. ולאחר 3 שנים, שהם יאכלו טוב וישתו טוב מהמטבח שלי, מה שאני אוכל גם הם יאכלו, יין ובשר וכל מיני מטעמים, לאחר 3 שנים אני אבחר מתוכם כמה בודדים שיהיו שרים אצלי בממשלה. למה לא ייקח מהמבוגרים? הוא רוצה מוח יהודי, תיקח מהמבוגרים. אבל הוא פחד שהמבוגרים שונאים אותו, כי שרף את בית המקדש, הרג שם אנשים. אמר, ילדים, עד שיגדלו, ישכחו. אז לקח נערים, ילדים. וכך היה. אשפנז הזה אסף הרבה ילדים, מסופר בתנך, שמביניהם היו דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. וישם להם שר הסריסים שמות, החליף להם את השמות, וישם לדניאל בלצ'צר, ולחנניה שדרך, ולמישאל משך, ולעזריה עבד נגו. החליף להם את השמות ללועזיים, שישכחו מאיפה הם באו. כל הילדים אכלו, אף על פי שזה לא קשר, אבל פחדו, סכנת נפשות, שם היו עריצים, מי שמדבר מילה, הורגים אותו. פיקוח נפש, אכלו לא קשר. דניאל לא ויתר, הוא ישב באותו שולחן עם חנניה, מישאל ועזריה, היו 4 בכל שולחן עם מליצר ממונה, פנה קודם כל לשר שממונה על כולם, אמר לו, תעשה לי טובה, אני לא רוצה לאכול את זה. תביא לי זרעונים, קטניות, דברים כאלה, שאין בהם בעיות של כשרות, ומים. רק את זה, דברים חיים, שלא יבשלו אותם בסירים, גם סירים של גויים זה גם טרף, אסור לאכול. משהו חי, זרעונים ומים, זה אנחנו רוצים. השר, במקום לכעוס עליו, כתוב בפסוק, ויתן האלוהים את דניאל לחסד ולרחמים לפני שר הסריסים, שלא כעס עליו, אבל גם הוא לא הסכים. ויאמר שר הסריסים לדניאל, זה הממונה על כל השרים, ירא אני את אדוני המלך אשר מינה את מאכלכם ואת משתכם, התפריט שלכם הוא קבע, אשר למה יראה את פניכם זועפים מן הילדים אשר כגילכם, וחייבתם את ראשי למלך. ברגע שהוא יראה שאתם חיוורים וחלשים, הוא יאשים אותי, יוריד לי את הראש. היה נבוכדנצר, היה עריץ, כמו סדאם חוסיין של היום, שלא בסדר, הורג אותו. ויאמר דניאל אל המלצר, אשר מינה שר הסריסים על דניאל, חנניה, מישאל ועזריה, הוא ראה שהשר לא מסכים, פנה אל המלצר שאחראי על השולחן שלהם. נס נא את עבדיך ימים 10, אמר לו, תנסה אותנו, לפחות 10 ימים, תראה. ויראו לפניך מראינו ומראה הילדים האוכלים את פת בג המלך, וכאשר תראה, עשה עם עבדיך. אמר לו, אחרי 10 ימים, תראה, אם אנחנו נראים לא טוב, תכריח אותנו. אבל תנסה. הסכים. וישמע להם לדבר הזה, וינסם ימים 10, ומקצת ימים 10, מקצת הכוונה בקצה, כשהסתיימו הימים האלה, נראה מראיהם טוב ובריאה בשר, מן כל הילדים האוכלים את פת בג המלך. דווקא נראו טוב, אוכלים קטניות ונראים טוב. ויהי המלצר נושא את פת בגם ויין משתיהם, ונותן להם זרעונים. עשו עסקה טובה. טוב, לא טוב להם. הוא כל יום בא הביתה עם 4 מנות מפוארות וחגיגיות מהמטבח של נבוכדנצר, ומביא להם קטניות חיים ומים וזה. מה התוצאה? והילדים האלה 4 נתן להם האלוהים מדע והשכל בכל ספר וחוכמה, ודניאל הבין בכל חזון וחלומות. כי הוא גם יזם, אז הוא קיבל יותר. ולמקצת הימים, בקצה הימים, כלומר כשנגמר הזמן, אשר אמר המלך לאביאם, ויביאם שר הסריסים לפני נבוכדנצר, וידבר איתם המלך, ולא נמצא מכולם כדניאל, חנניה, מישאל ועזריה, ויעמדו לפני המלך. התברר שהפיקחות שלהם היא יותר מכולם. גם אחרי שהתמנו לתפקיד אצלו בממשלה, וכל דבר חוכמת בינה אשר ביקש מהם המלך, וימצאם 10 ידות על כל החרטומים האשפים אשר בכל מלכותו. פי 10 מכולם. פה רואים עוד דבר שקשור למוח היהודי. כמה שהאדם אוכל יותר דברים כשרים, מקפיד על כשרות, המוח שלו יותר צלול. גם מקבל רגישות רוחנית. מה הקשר בין זה לזה? חז"ל אומרים על הפסוק, אך את זה לא תאכלו, התורה מפרטת מה מותר לאסור, מה אסור לאכול, בהמשך כתוב, ולא תטמאו בהם ונטמאתם בם, כי אני השם אלוהיכם והתקדישתם והייתם קדושים, כי קדוש אני, ולא תטמאו את נפשותיכם. יש כאן מילה אחת שצריך להתבונן בה. המילה ונטמאתם כתובה בתורה בלי א'. טמא זה עם א', כמו לפני כן, לא תטמאו בהם ולא תטמאו, הכל עם א'. למה כאן כתוב ונטמאתם בם בלי א'? חסר אות בתורה לכאורה. חז"ל מסבירים, למה התורה לא מנוקדת?
כי יש בה רבדים של עומק, פרדס, ראשי תיבות, פשט, רמז, דרש וסוד. לא כמו שבן אדם מחבר ספר, מתכוון רק למילים. כשבורא עולם אומר למשה, תכתוב את המילים האלה, מכתיב לו והוא כותב, כל מילה יש בה רבדים של עומק. כל רובד יש לו 70 פנים, כמו יהלום מלוטש, מכל זווית שאתה מאיר, אתה מקבל משמעות חדשה. זה היופי של התורה. אם אתה מנקד את התורה בספר תורה, נעלת את התורה על מסלול אחד. אבל יש בה הרבה רבדים, לכן לא מנקדים. אפילו שקשה לחזן בשבת לקרוא, צריך להכין טוב, אבל לא מנקדים. להשאיר אותה פתוחה לכל מיני צורות קריאה. אומרים חז"ל על הפסוק הזה, ולא תתמאו בהם ונתמתם בם, אל תקרא ונתמתם, אלא ונתמתם. בגלל שאין א', אתה יכול לקרוא את זה ונתמתם. אף על פי שזה ת' וזה ת', אבל הקריאה אותו דבר. לומר, שכשהאדם אוכל דבר שהוא לא כשר, הוא נאטם, נסתם. הרגישות הרוחנית שלו נאטמת. מי שישים לב מה התורה אסרה עלינו לאכול, בעלי חיים טורפים כמו אריה ונמר, בעלי חיים מאוסים כמו חזיר, או אותם חרקים שנמצאים בים, שהיצר הרע כדרכו לוקח דברים מאוסים, נותן להם שם יפה. במקום שיכתבו בשלטים, כאן מוכרים חרקים ומקקים של הים, כותבים פירות ים. פרי זה נשמע טוב, ויטמינים, צבעוני, נשמע טוב. אבל זה רמאות. זה השיטה של היצרה, לוקח דברים מכוערים ועושה להם מעטפת יפה. מה קשור פירות ים לחרקים והמקקים שנמצאים? יש אנשים מסכנים, יש להם דחף לא טבעי שיש לרוב האנשים, חיים שני בנים ביחד וקוראים לעצמם גאווה. מה יש להתגאות? תגיד שכואב לך על עצמך שלא יהיו לו ילדים, שכל החיים שלו יהיה כאוב, צריך לרחם עליו, מה יש להתגאות? צריך לבקש, תרחמו עליי שאני לא יכול להביא ילדים לעולם, שאני לא יכול לחיות בצורה רגילה. אבל בסדר, יש פתרונות, גם מי שקשה לו, יש לזה פתרונות. אבל לקרוא לזה גאווה, שוב, סתם, שיטה של היצר הרע, נותן מעטפת לא נכונה לדבר שהוא משהו אחר לגמרי. נמצא על כל פנים, נחזור לעניין, שכשהאדם אוכל דווקא מה שצמחוני, או בעלי חיים עדינים שהתורה התירה אותם, שהם עצמם צמחוניים, מה התורה התירה לנו לאכול? רק את הצמחוניים שיש. וגם בין הצמחוניים לא כולם, כי תלוי בתכונות האופי שלהם על פי מה שבורא עולם יודע. הארי הקדוש מסביר, כשאנחנו אוכלים אוכל, הגוף מקבל את החומר שבמזון. הנשמה מקבלת את הרוחניות שבמזון. כי גם בכל דבר חומרי יש את הניצוץ הרוחני שבו. אם אתה רואה חומר, זה אומר שיש בפנים ניצוץ רוחני. כי החומר הוא רק מעטפת. אין דבר כזה שיהיה מעטפת בלי שיש לו את הבפנים, את הדבר הרוחני שנמצא בתוכו. ואם האדם אוכל חזיר למשל, חס ושלום, אז הוא מקבל את התכונות מבחינה רוחנית, הניצוץ של הרוחני שנמצא שם, שהוא מזוהם, משפיע על האדם לרעה. אוכל מה שקשר, אז הוא מקבל דברים טובים. כמו שהקדוש ברוך הוא לימד אותנו בתורה, כי באמת כל המצוות שבתורה, בהסתכלות נכונה, מה זה כל המצוות? הקדוש ברוך הוא גילה לנו את סודות הטבע מהצד הרוחני שבהם. לבד לא היינו יכולים לדעת לייצר מקווה. או תפילין, שזה כמו אנטנה שמחברת את האדם לאור האלוקי, מזרים לתוך עצמו. אבל בתורה הקדוש ברוך הוא גילה לנו את הדברים האלה. אמנם, לאחר כל ההסברים, דוקטור צ'רלס מורי, מומחה לפילוסופיה, טוען שעם כל ההסברים, הוא לא נכנס לעניין של הכשרות, הגויים לא מתייחסים לכשרות, אבל עשה מחקרים מה הסוד של המוח היהודי, אומר אולי זה הגמרא, לא, לדעתו זה לא מספיק להסביר את הגאונות שיש לעם ישראל, ממשיך ומביא השערות ומפיל אותן, בסוף הוא כותב כך, בנקודה זו אין לי אלא לחסות תחת ההשערה האחרונה שנותרה ביודי. השערה חסכנית ביותר ולמרבה השמחה גם בלתי ניתנת להפרחה. היהודים הם עמו הנבחר של אלוקים. הוא לא יהודי, אבל הוא אומר, הגעתי למסקנה שהדבר היחיד שיכול להסביר מדובר בעם הנבחר. והאמת שאת זה אנחנו אומרים כל יום בברכה בבוקר, אשר בחר בנו מכל העמים, כל אדם עולה לתורה, ורך אשר בחר בנו. אבל פה צריך להבין מה מיוחד בעם ישראל. רואים, יש פה משהו מיוחד. יש אנטישמיות, יש חוכמה, יש רדיפה מסוימת של צדק, של חיפוש רוחני. אבל מה יש בעם הזה? למה הוא כך? נתבונן מעט בעניין הזה של ישראל והאומות, ומזה נבין מהי סיבת האנטישמיות שיש בעולם. בתורה כתוב, חביב אדם שנברא בצלם, שנאמר כי בצלם אלוהים עשה את האדם. זה נכון בכל אדם. גם גוי נברא בצלם אלוקים, וצריך לכבד אותו. הוא חביב.
הקדוש ברוך הוא מלך העולם, כמו שאומרים בברכה, ברוך אתה השם אלוקנו, מלך העולם. מי האזרחים במדינה שלו? הגויים הם אזרחי המדינה שלו. יש מלך שונא את האזרחים שלו? חביב אדם שנברא בצלם. אז למה אסור להתחתן איתם? למה לא לחיות כמותם? ממשיכה המשנה ואומרת, חביבין ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום, שנאמר בנים אתם להשם אלוקיכם. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתם שנולדתם מזרע אברהם, יצחק ויעקב, אמנם לאברהם היו שני בנים, יצחק וישמעאל, הוא לא ידע מי יורש העצר, מי ממשיך אותי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ביצחק יקרא לך זרע, הוא הממשיך שלך, זה יורש העצר. יצחק נולדו לו שני בנים, יעקב ועשיו. עשיו מכר את הבכורה ליעקב, בנזיד עדשים, עד היום שרוצים לומר אדם שוויתר על דבר גדול בפרוטות, אומרים מכר בנזיד עדשים. כי עשיו מכר את הבכורה שלו בנזיד עדשים ליעקב. גם משמיים סובבו את זה, כי הוא לא היה ראוי לפי הבחירה שלו, לפי ההתנהגות שלו. יעקב נהיה יורש העצר. מיעקב עצמו יצאו 12 השבטים. המקובלים מסבירים שהעומק של הדברים, שעם ישראל התחיל מיעקב, אברהם היה איש החסד כידוע. חסד זה נתינה ללא גבולות. יצחק, גבורה. יעקב, תפארת. איזון בין שניהם. מה הפירוש? אברהם שהיה איש החסד, זה נתינה ללא גבולות. לפעמים אתה יכול לתת, בא חבר, לוקח אותך, זה מקום לא טוב, אבל אתה לא נעים לך להגיד לו לא. אז אתה הולך, עושה איתו שטויות במקום שהוא רוצה ללכת אליו, לאיזה מועדון, לאיזה... אתה לא רוצה. אבל אדם שהוא יותר מדי חסד, קשה לו לעצור, קשה לו לסרב. אברהם היה חסד. מה עשה הקדוש ברוך הוא? פיצל את החסד הזה בין יצחק וישמעאל. ישמעאל קיבל את החסד המוגזם של הצד הלא טוב. זה ישמעאל. יצחק קיבל את החסד הטוב, אבל הוא עצמו גבורה, שזה דינים. כשנולדו לו יעקב ועשיו, הדינים, הגבורה שבו התפצלה לשניים. יעקב קיבל את הטוב שבחסד שבאביו ואת הטוב שבגבורה. עשיו קיבל את הרע שבגבורה. לכן עשיו זה על חרבך תחיה. זה גבורה, זה הצד הלא טוב של הגבורה. יוצא שיעקב היה תפארת. יש בו את הטוב שבחסד ואת הטוב שבגבורה. המקובלים מסבירים גם שזו הסיבה שהאבות והאימהות היו עקרות. למה היו עקרות? והקדוש ברוך הוא צריך לעשות נס שיוכלו ללדת. לשרה לא היה רחם בכלל, לא יכלה ללדת. אברהם לא יכל ללדת. אבל הקדוש ברוך הוא שינה, למה? כי הוא רצה שהעם הזה שיברא בעולם יתחיל מחדש. הרי יש גנים שעוברים מדור לדור. הוא לא רצה שעם ישראל יקבל את הגנים של תרח, שהיה עובד עבודה זרה. לכן עשה את אברהם ושרה עקרים. אין המשך מהדורות הקודמים. הכל מתחיל מחדש. וכך נולד עם ישראל. הקדוש ברוך אומר לעם ישראל, אני רוצה שאתם תהיו הבנים שלי בעולם. מה זה הבנים? לא בנים ביולוגיים. אתם תייצגו אותי בעולם. לגויים אני נותן רק 7 מצוות בסיסיות, שידעו איך להתנהג. אזרח, יש לו כללים איך להתנהג. אבל אתם תהיו הדוגמה מה זה שלמות של אדם. לכן אתם לא אוכלים כל דבר, לא מתחתנים עם כל אחד. אתה קם בבוקר, שים כתר של תפילין, תלבש גלימה של טלית, תזכור שאתה בן מלך. וכן הלאה, כל המצוות שבתורה, זה נועד להפוך את עם ישראל לדוגמה לגויים. זה מה שכתוב בפסוק, ונתתיך לאור גויים, שכשגוי רוצה לדעת איך בן אדם מושלם צריך להיראות, הנה יהודי. גוי רוצה גם כן, יכול להצטרף. אין גזענות שלא מקבלים גויים. מי שרציני מקבל עליו את התורה והמצוות, אפשר לגייר אותו. אבל שיהיה רציני, יש מועדון יוקרתי, יש תנאי קבלה, איך מתקבלים אליו? עומד בתנאים, יקבלו אותו. יוצא שהתפקיד של עם ישראל זה לשמש כאור לגויים. עכשיו נבין מהי סיבת האנטישמיות. נקרא כאן פסוק ביחזקאל שעונה על השאלה הגדולה הזו שכל המדענים בעולם לא מצאו לה הסבר. כי כמו שהזכרנו בתחילה, עם שאין בו שום מצווה להרוג אחרים. אין מצווה להרוג אחרים כי הם לא מתגיירים. אין ג'יהד, אין מסעי צלב. ותרם כל כך הרבה לאנושות, כל הפיתוחים המדעיים הכי גדולים. היו צריכים לאהוב את העם הזה. למה שונאים אותו? ההסבר הוא רק על טבעי, אין הסבר טבעי. נאמר כאן בפסוק ביחזקאל פרק כף, פסוק למד ב'. והעולה על רוחכם היו לא תהיה. אשר אתם אומרים נהיה חגויים כמשפחות הארצות לשרת עץ ואבן, חייאני נאום השם אלוקים. אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוחה אמלוך עליכם, והוצאתי אתכם מן העמים וקיבצתי אתכם מן הארצות וכו'. כלומר כך,
משל למה הדבר דומה? מלך שיש לו בן יורש העצר. והמלך משקיע בבנו. מביא לו את טובי המחנכים, את הפרופסורים הכי טובים, שילמדו אותו, ידריכו אותו. הוא צריך להיות המלך הבא. המלך אוהב אותו, משקיע בו הכל. נותן לו ארמון פאר, משחקים כשהוא קטן, כשגדל נותן לו את כל הציוד שהוא רוצה. שיתפתח, שידע הכל. אבל, איך כתוב? וישמן ישורון ויבעת. הילד הזה מתחיל להתרועע עם אנשים פשוטים, עם המון העם, מתחיל לשחק במשחקים לא מתאימים, יורד לשפל, זה מבזה את המלכות, לא מתאים לך, זה מתאים לאזרחים, לא מתאים לאחד כמוך. הולך ברחוב, נוגס בפלאפל, מה זה? אתה בן מלך, לא הולכים בצורה כזאת, לא מתנהגים בצורה כזאת. אבל הוא הולך ומדרדר בהתנהגות שלו. המלך מדבר איתו, שום דבר לא עוזר. שולח שרים שיפייסו אותו, אתה בן מלך, תכבד את המעמד, שום דבר לא עוזר. מה עשה המלך? תיקס עצה. איך אני גורם לו שיפסיק להסתובב עם כל אלה שלא מתאימים לרמה שלו? מלך פיקח, קרא להם. כל אלה הבעייתיים שהוא לא רוצה שיסתובב איתם, קרא להם. אמר להם, תשמעו, כל אחד מכם מקבל עכשיו $1,000. אבל כל פעם שהבן שלי בא לשחק איתכם, בא להסתובב איתכם, אתם מכים אותו, בועטים בו, שיברח מכם. וכך היה. כל פעם שבן המלך בא לשחק, חובטים בו, מכים אותו, ברח. עד שהבין, לא מתאים לי לשחק איתם, חזר לארמון. לאחר שבן המלך גדל ונהיה בוגר, נשק לאבא שלו את היד. תודה רבה שעשית את זה. אם לא היית עושה, איפה הייתי היום? הייתי מדרדר. על ידי המכות שחטפתי, אתה שמרת אותי שלא לרדת לרמה שלהם. זוהי סיבת האנטישמיות. זה מה שאומר כאן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. העולה על רוחכם היו לא תהיה. אתם אומרים, אשר אתם אומרים, נהיה כגויים כמשפחות הארצות, אתם רוצים להיות כמותם, להתנהג כמותם, תדעו שלא, בכוח אני אמלוך עליכם, לטובתכם. כלומר, כשהיהודי מתקרב לגוי ורוצה להיות כמותו, מופעל המנגנון שהקדוש ברוך הוא יטביע בגוי, אתה תבעט בו. אל תיתן לו להתקרב אליך. כלומר, יש פה מנגנון שנועד לשמר על עם ישראל. כי עם כזה חכם, עם כזה מוצלח, כולם ירצו אותו, מי לא רוצה להתחתן עם עם כזה? יחטפו אותו בכל העולם, שיתחתן עם הגויים, כל גוי הכי ירצה את היהודי שיהיה איתו. את היהודייה שיהיה, זה כבוד עבורם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הכניס אנטישמיות. שהם יבעטו, כשאנחנו מתקרבים הם בועטים, ובאמת מעניין, כמה עשרות שנים לפני השואה, הרפורמים מאוד התפתחו, התחילו בגרמניה ומשם זה עבר לאירופה. כידוע הרפורמים זה לא איזה זרם בתוך היהדות, זה דת חדשה, זה משהו חדש, איך יכול אחד שקורא לעצמו רבי לחתן יהודי עם גויה שזה נגד התורה. יש זרם בתוך היהדות שהכל על פי התורה, רק זה חסידים, זה ליטאים, זה ספרדים, יש קישות, בסדר, הכל בתוך התורה. אבל לעקם את התורה זה כבר זרם מחוץ לתורה, זה דת חדשה. אז הם התאספו שם בגרמניה ועשו כמה תקנות, אחת התקנות לראשונה בהיסטוריה, הם הודיעו רשמית שיהודי וגויה יכולים להתחתן, ככה החליטו הרפורמים, נגד התורה. היה אז המגיד מקוז'ניץ, עלה לבמה בבית כנסת שלו, היה ציבור גדול, דפק על השולחן, אמר להם שהיום הכריזו שם הרפורמים שמותר ליהודי להתחתן עם גויה. אני אומר לכם, בתורה כתוב, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. הוא אומר, ההוראה האלוקית הזאת תתקיים אם נרצה או לא נרצה. ואם הם מחליטים שיהודי וגויה יכולים לחיות ביחד, יום יבוא שהגויים יגידו שאסור לנו להתחתן איתם. לאחר 20 שנה, היה אספה של הנאצים שם גם כן בגרמניה, ואחד החוקים שהכריזו, אסור לגוי להתחתן עם יהודיה. בדיוק כמו שהוא צפה מראש. איך הוא צפה? על פי היסודות האלה. שאם אנחנו מתקרבים, אז הקדוש ברוך הוא יוצר בלימה. אבל כמה שעם ישראל שומר על עצמו, הן עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. ככה בלק משבח את עם ישראל, שזה עם שיש לו ייחודיות, ונתתיך לאור גויים. כשעם ישראל שומר על עצמו, גם הגויים מכבדים אותו. כמו בזמן שלמה המלך, עם ישראל שמר על עצמו, על מעמדו, בית המקדש היה, יהודים שמרו תורה ומצוות. כל העולם באו לראות את חוכמתו של שלמה, אפילו מלכת שבא הגיעה ממרחקים. ונסיים באמת בפסוק, כשהזכרנו, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. המדרש אומר דבר מעניין על הפסוק הזה. מהו הן? המילה הן כאן מיותרת. צריך לומר, עם לבדד ישכון, או זה עם לבדד. מה זה הן? אומרים חז"ל במדרש, כל האותיות מזדווגים. חוץ משתי אותיות הללו. כיצד?
א' וט', ניקח מא' עד י', הוא אומר, קח את האות הראשונה והאות ט', מתחברות יחד, נהיות 10, נכון? זה 1, זה 9. ב' וח', הרי י'. ג' וז', 3 ו-7, הרי י'. ד' וו', הרי י'. מי נשאר לבד בודד? ה'. ה' נשארה לבד. אותו דבר גם בחצי השני של המאות. וכן האות נון, אין לזוג. י' וצדיק, הרי ק'. כף ופה, 20 ו-80, הרי ק', 100. למד ועין, הרי קוף, מם וסמך, הרי קוף, נמצא, נון לעצמה. האותיות ה' והאות נון, אין להם זיווג. אמר הקדוש ברוך הוא, כשם ששני אותיות הללו אינן יכולים להזדבק עם כל האותיות אלא לעצמן, כך ישראל אינן יכולים להידבק עם כל הגויים. זה מה שגם כתוב בתהילים, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך. שהכבוד והגדולה של עם ישראל, שהבן שלך הוא כמו עץ זית. למה זית? הגזע של הזית הוא מלא שמן, אתה לא יכול להרכיב עליו עצים אחרים. אתה יכול לפרסק, שזיף, אתה יכול להרכיב כל מיני עצים. נסה להרכיב על הזית, השמן שבו דוחה את כל העצים. לא נקלט כלום. אשריך אם אתה זוכה שבניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך, שרק מתחתנים בתוך עם ישראל ולא חס ושלום אחרת. ופה באמת אני רוצה לסיים בנושא מאוד חשוב ומרכזי, כמה הורים היום כאובים, לא דתיים אפילו, אבל כאובים, למה הבן שלי מתחתן עם גויה? ולא מבינים, אם אתה רוצה שהבן שלך לא יתחתן עם גויה, תשלח אותו מגיל צעיר לבית ספר תורני. אי אפשר שילמד בבית ספר שלא מדברים איתם שם בכלל על ההבדל שבין יהודי לגוי. לכבד את הגוי, אבל לא להתחתן, זה לא קשור אחד לשני. אי אפשר לגדל ילד אם הוא לא יודע מה זה תפילין, מה זה תרבות יהודית של עם ישראל, ואחר כך לצפות שלא יתחתן עם גויה. הייתי פעם בפגישה עם איזה אדם מאוד חשוב, מפורסם. והוא התחיל להתחזק, הוא אומר לי, תדע שהבן שלי יחזיר אותי בתשובה. כך הוא אומר, אני עכשיו חוזר, וזה בזכות הבן שלי. שאלתי אותו קצת פרטים על הבן, מה הוא עושה, איפה הוא לומד, הוא אומר, לא, הבן שלי בכלל חי עם גויה. אז איך הוא יחזיר אותך בתשובה? אז הוא אומר, הוא היה הרבה שנים בארצות הברית, וכשהבן בא הביתה ואמר לו, תכיר את אשתי לעתיד, אז הוא אומר, אני הזדעזעתי. אמרתי לו, אחרי שהיא הלכה, אמרתי לו, גויה? מה זה? איך אתה מתחתן עם גויה? כל השושלת, מאברהם אבינו ועד אליך אתה הולך לחתוך, הילדים שלך כבר לא יהיו יהודים, איך אתה עושה דבר כזה? הוא ענה לו, אבא, אף פעם לא שמעתי ממך שזה אמור להפריע לך. אף פעם לא דיברת על זה. לא ידעתי בכלל בבית שיש עם זה בעיה. הוא אומר שהזעזוע שקיבלתי, מזה החלטתי לחזור בתשובה, אף על פי שתבן אני כבר לא יכול להציל. אבל לפחות אמרתי, אני אחזור שוב למקורות כי הבנתי מה הטעות שעשיתי. כמה שיותר בונים את הבית על יסודות רוחניים של תורה, מחנכים את הילדים בתלמודי תורה, ככה רואים מהם הרבה יותר נחת גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. נסיים בברכה לכל הציבור שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לב כולם, לטובה ולברכה, בבריאות, נחת ושמחה, שנזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן. בלב מעצמות ההייטק וטבורם של מפעלים גדולים ומוכרים במשרדים של עורכי דין ורואי חשבון, מפסיקים בזמן האחרון את המרוץ וחוזרים אחורה בזמן, 1800 שנה אחורה. חבורות מתיישבים סביב השולחן ובעזרתו של רב שוקעים ללימודי גמרא, מתפלפלים על קוצו של יוד, מפענחים סוגיה אחר סוגיה. אחרי שעה הם מסירים את הכיפות וחוזרים לשגרת העבודה. הם לא חוזרים בתשובה, הם פשוט מאוהבים בגמרא. הנה השיגעון החדש בעולם העסקים הישראלי, בתחקיר של נעמה צור. בעיצומו של יום עבודה שגרתי, הכל עוצר לפתע מלכת. בעשרות מקומות במדינת ישראל, משרדים גדולים של עורכי דין, מפעלי ייצור, חברות הייטק, מתפנים לרגע האנשים העסוקים והחשובים לשעה קלה של משהו אחר לגמרי. אבל ארגנטינה ביום שבת? פעם בכמה ימים נפסקת העבודה הדוחקת במשרדו עמוס התיקים המשפטיים של עורך הדין איתן ארז. ההמתנה מנוצלת בימים האלה לשיחות חולין בענייני מונדיאל. אבל כשנכנס האיש בשחור, כולם שותקים.
גבירותיי ובעיקר רבותיי, ברוכים הבאים לשיעור הגמרא השבועי. דין ארז פרר, הרשותה שלי, רון צביאל אורסקוביץ' מהמשרד, רואה חשבון רובן שיפט, סגן נשיא לשכת רואי חשבון. אז אחרי גיל קופאץ' והחזרה בתשובה, אחרי מדונה והקבלה, קבלו את הלהיט החדש. מצידו האחד של השולחן, הרב קובלסקי, מן הצד השני מנכ"לים, אנשי עסקים, עורכי דין, אומנים, ספורטאים, רובם ככולם חילוניים גמורים, ועל השולחן דף הגמרא היומי, ספר החוקים שכתבו חכמי ישראל לפני 1800 שנה. היופי שבלימודי הגמרא הוא בכך שמה שכתבו או התפלפלו לפני 1800 שנה הוא קלאסי להיום. גם אני הייתי מאלה שקראו אושו ודלילמה וכל התורות מזרח למיניהם, אבל כשאני נכנס ומתעמק בדברים הבאמת חשובים של העם שלנו, אני רואה שאנחנו המקור. יש הרבה מאוד סוגיות במשפט הישראלי המודרני שהן בעצם נובעות, או המקור שלהן זה בסוגיות בגמרא. אני חושב שזה עוד פן בחיים לשלב גם את החיים שאני עוסק בהם היום, שזה משקאות ואלכוהול, יחד מה שנקרא עם התורה. דרש בן פטורה, מוטב שישתו שניהם וימותו, ועל ירא אחד מהם במיטתו של חברו. שתי מילים על 2700 עמודי הגמרא. זוהי לא הקבלה המיסטית, האקזוטית, המרתקת במסתוריות שלה. הגמרא הוא ספר חוקים כבד, מסובך, הכתוב בשפה שאינה נהירה למי שלא ינק אותה מלידתו. האם יש הבחנה בגמרא, כמו בחוק המודרני, בין הריגה לגרימת מוות ברשלנות? בהחלט, יש מושג בגמרא שנקרא רוצח, ויש מושג בגמרא שנקרא רוצח בשוגג. אדם ששומע את התאונה הקשה שקרה לפני כשבועיים, לתאונת הרכבת, אדם נמצא במסעית, הוא שומע שהמצב הולך להיות שהוא צריך לדאוג לעצמו, אז הוא פשוט ברח. הרב קובלסקי יודע אם יש לו עסק, והוא פורס בפני הקהל החילוני שלו גמרא לייט, גמרא למתחילים. בוא, אתה מדבר על כדורסל. בכדורסל גם כן רצים מהר? לא חייב. לא חייב. הרגליים? רק עם הרגליים? מרפקים. מרפקים, יפה. אבל יש לו איזשהו זלמן כזה, אחד שהולך לאט, בדיוק במסלול. נכנס, מה זה? אהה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 ה הרב קובלסקי הוא בן 42, אב ל-12 ילדים. לפני 6 שנים הוא הקים בבני ברק את מאורות הדף היומי. חידוש מנהג ישן שנוסד בפולין לפני 80 שנה של קריאת דף יומי בגמרא. בתחילה התקבצו סביבו חרדים ודתיים. אבל אז נכנסה לתמונה יכולת השיווק המדהימה של הרב. אחרי כזה שיעור אתה מגלה לפעמים שלא הכנת מספיק, כיוון שמהשאלות שלהם אתה מגלה שצריך להתחיל את החום מחדש לכם. הוא הבין שהבורגנות החילונית המשועממת מחפשת כל הזמן עניין חדש וטרנד חדש, והוא ידע למכור לה את המוצר הכי לא צפוי. בציבור לא דתי תמיד נקודת ההתחלה הוא מדברים יותר עכשוויים, כיוון שהם חיים, הם רוצים לדעת משהו מחיי היום-יום. לפי דעתי, אני חושב שמסתכל עליהם כמו איזשהו מדען ממכון ויצמן שמגיע לאיזו חבורה שהוא לא יודע עד כמה הם מכירים את המושגים. הוא צריך להתאים את עצמו אליהם, הוא צריך לדבר בשפה שלהם, צריך לקחת את ההוויה ולהפוך את זה למשהו אקטואלי. שעת בוקר במשרדו של עורך הדין גדעון פישר, מהמצליחים והעסוקים בארץ, לקוחות רבים ומפורסמים יש לו, ביניהם אחד ושמו אהוד אולמרט. מסביב לשולחן, עורכי דין, מנכ"לים, איש יחסי ציבור, לוחמי שייטת. על הפרק היום, סוגיית השליח. בדרך כלל, כשאדם שולח שליח לבצע משהו, אז הוא מצפה שהשליח קיים את השליחות. עמדנו היום את הלכת שליח. יצאתי מהשיעור. אומרת לי אשתו של עורך דין גדעון פישר, דפנה, תמסור דש לאשתך, דפנה, אמרתי לה, בסדר, אני אמסור. היא אומרת לי, אבל אני אבדוק אותך. ומה אנחנו למדנו בשיעור? שבהלכת שליח, שבדברים חשובים, חלה על השולח החובה לבדוק אם השליח ביצע את השליחות. התחושה שאני מקבל היא
ממש של מדריך, מורה, מרצה, אם תרצה באוניברסיטה. איפה עובר הגבול? מתי אתה סומך על אנשים שלך שיבצעו משימה? מתי לא? ECI, ענק ההייטק הישראלי, גם כאן עוצר את העבודה מדי יום לשעה כדי ללמוד מה חשבו ועשו חכמי ישראל הרבה לפני שהייתה בעולם טכנולוגיה. בכל יום שעובר מצטרפים עוד עשרות חילוניים לשורת תלמידיהם של קובלסקי ואנשיו. אין מה לחשוש, ישראל עדיין לא חוזרת בתשובה, אבל אפשר כבר בהחלט להכריז על הגמרא כסטארט-אפ מוביל. בזכות מה שהוא מלמד כאן, השתמשתי בזה בסיכומים בבית המשפט. וזה עזר לי, התקשרתי לרב קובלסקי ואמרתי לו, מגיע לך תודה רבה וישר כוח גדול, שבזכותך הכנסתי תובנה שלמדתי מלפני 1500 שנה לתוך סיכומי בית המשפט של היום. אם יש מי שמוצא בזה את האמת ואת החיבור ומחליט להתכנס יותר עמוק לנושא של הדעת, אשריו. אז נכון שיש לי את הפאוז הזה פעם בשבוע לבוא לחצי שעה, להתנתק, להתפלפל, להקשיב, לחדד את המוח, כמו שאיתן אמר. אבל עדיין אני חושב בזכות עצמי. אני חושב שגם אפיקורס, הוא צריך לדעת מה הוא לא יודע. זה גם אירוע חברתי. אנשים באים, יושבים, לומדים, צוחקים. אתה יודע מה? אפילו יש פה עסקים. ואהבה ואחווה. אמן. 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 אמן